כבר בפתיחה לחץ גדול של חיפה. הכדור אצל קנדאורוב, רואה את גלם בצד שמאל. גלם שולח כדור למרכז, רביבו מאחר וקוזושווילי מרחיק לעמוד השער. פתח תקווה נחלצת מההתקפה הראשונה המסוכנת של חיפה ומצליחה להחזיק מעמד עד לדקה 11. גיורא שפיגל חייב לעצמו ניצחון היום. זהו ברקוביץ', כדור מצוין לאלון חזן, רוחב וקרדש, הכדור בפנים, וסילי קרדש שער בכורה, אולי בעיתוי הכי טוב מבחינתו לגבי העתיד שלו בקבוצה. אנחנו בדקה 64, חיים רביבו שולח כדור לצד השני, שוב אלון חזן שמוריד לקנדאורוב, מכניס פנימה את אייל ברקוביץ', שי אס עודף, וקרדש עושה את השני. 2-0, והוא יכול להרשות לעצמו לחייך. גם הקהל של חיפה סוף סוף שמח. אנחנו בדקה 80, אחת מההתקפות הבודדות של פתח תקווה במחצית השנייה. אלון מאיה מתגבר גם על חרזי וגם על גלם. חרזי שולח רגל והשופט סויל דאוד שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים. בואו נבדוק. אלון חרזי רודף אחרי אלון מאיה. הכדור אצל מאיה, ועכשיו חרזי שולח רגל. היה או לא היה? אנחנו נשוב לזה בהמשך. הכדור עלה נקודה לבנה, מישי שמול רפי כהן והכדור בפנים. 2-1 לחיפה. קרמלו מישיש. אנחנו 2 דקות לסיום המשחק. הנגיחה של חזן, הכדור אצל ברקוביץ', שולח את אולצמן באגף הימני. שי אולצמן, כדור רוחב כמו שצריך, ונג'ואן גרייב קובע ממטר אחד את תוצאת המשחק, 3-1 למכבי חיפה.